שמי דוקטור איתן ברמן, אני מומחה ברפואת עור, נמצא בתחום האסתטיקה כעשור. במרפאתי מתבצעים כל הטיפולים האסתטיים שלא קשורים בניתוח, הזרקות, פילינגים, מכשור מכל הסוגים. אנחנו מדברים על סקולפטרה כ-game changer בתחום האסתטיקה, מאחר והוא מייצר את הכי הרבה קולגן ואלסטין שמשווים אותו לחומרים אחרים, וזה בדוק מחקרית. סקולפטרה זה חומר שקיים 20 שנה בשוק, בעולם, נמצא בשנה האחרונה בישראל, אבל אנחנו מקבלים אותו עם 20 שנות ניסיון על הגב, מאוד בטוח לשימוש, ואפילו הפרוטוקולים היום, אין כמעט תופעות לוואי, אנחנו משקים את האור במעיין הנאורים, ואנחנו גורמים לו להיות כמו שהוא. לאחר הטיפול, המנגנון הדלקת המבוקרים שלנו באור מתחילים לעבוד. יש לנו תאים שנקראים פיברובלסטים ומייצרים בעצם את הקולגן הזה שאנחנו כל הזמן מדברים עליו. אז סקולפטרה לא רק שגורמת לייצור קולגן מואץ מהפיברובלסטים שקיימים ברקמה, היא גם מגייסת פיברובלסטים מהגוף שלנו כדי להגיע לאזור ההזרקה. לוקח זמן, 3-4 חודשים עד שמתחילים באמת להרגיש את התוצאה, והתוצאות מגיעות למקסימום אחרי 9 חודשים, ואז הן מחזיקות מעל שנתיים מעמד. התגובות שאני מקבל מהמטופלים והמטופלות, אנחנו מדברים על שביעות רצון מאוד מאוד גבוהה, במיוחד שמגיעים לשלושה חודשים. היום אנשים רוצים תוצאות כמה שיותר ממושכות, אנחנו מדברים על תוצאה של מעל שנתיים. בעצם סקולפטרה נותנת את שני הדברים האלה, גם פי 4 יותר ייצור קולגן ואלסטין, וגם תוצאה ממושכת של מעל שנתיים.